של אמת המסביעים את הלב. שלום וברכה, ערב שבת קודש, פרשת כי תבוא. דיבורים של אמת, הערות לנשמה מתוך כתבי אספת אמת. פרשת השבוע, פרשת כי תבוא, כוללת בתוכה נושאים רבים, מצוות ביקורים, וידוי מעשרות ועוד. אך במרכזה של הפרשה נמצאות הברכות והכללות. זו גם הסיבה שפרשה זו תמיד נקראת לפני ראש השנה בבחינת תכלה שנה וכלילותיה. סדרת הברכות בפרשה שבה נעסוק כאן נפתחת בפסוק הזה. והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך, לשמור לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ. ואז מבטיחה התורה שתזכה אתה ועם ישראל כולו יזכה איתך יחד לכל הברכות האמורות בפרשה, לכל הברכות האמורות בתורה. ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. נבקש להתמקד בהבנת הביטוי הראשוני, והיה אם שמוע תשמע. מדוע לא מספיק רק לומר והיה אם תשמע? מה פשר הכפילות שמוע תשמע? אומר המדרש רבה כאן דבר מאוד מעניין. הוא מביא את הפסוק במשלי, פרק ח', אשרי אדם שומע לי, לשקוד על דלתותיי יום יום, לשמור מזוזות פתחיי. נשים לב שגם כאן בפסוק במשלי מוזכר העניין של השמיעה, אשרי אדם שומע לי, אבל יותר מזה גם כאן יש את הכפילות, גם יש את דלתותיי מלשון רבים, וגם מזוזות בלשון רבים, ובעיקר יום יום. אומר המדרש, מהו אשרי אדם שומע לי? אמר הקדוש ברוך הוא, אשריו של אדם בשעה ששמועותיו לי. כן, ננסה להבין מה זה בשעה ששמועותיו לי. ממשיך המדרש ואומר, מהו לשקוד על דלתותיי? אמר הקדוש ברוך הוא, אם הלכת להתפלל בתוך בית הכנסת, אל תעמוד על הפתח החיצון להתפלל שם, אלא הווי מתכוון להיכנס דלת לפנים מדלת. לשקוד על דלתי אין כתיב, אלא על דלתותיי שתי דלתות. כמובן, כמו שאמרנו, צריך להבין מה זה העניין הזה של שמועותיו לי, ודבר נוסף, מה זה הדבר הזה של להיכנס דלת לפנים מדלת. באמת מופיע בגמרא ואחר כך גם בהלכה בשולחן ערוך, שכשאדם בא לבית הכנסת שלא יעמוד בפתח אלא ייכנס שני פתחים או כשיעור שני פתחים. המקור כאן אצלנו המדרש דלת לפנים מדלת, אבל גם כאן צריך להבין מה העניין הרעיוני בזה שאדם כשהוא בא לבית הכנסת צריך להיכנס בשתי דלתות. אומר השפת אמת בתורה לשנת תפריש למד ג' פירוש הכוונה של שמועותיו לי, שמועותיו להיות מוכן תמיד לקבל ולהאזין דברי השם יתברך. כלומר, הנקודה הראשונית היא שאדם מוכן לשמוע את הקריאה של השם אליו. הוא ממשיך השפת אמת ומבאר שיש בכל דבר כל דבר השם. כלומר, באמת הקריאה תמיד ישנה, רק השאלה אם האדם שומע. כיוצא בדבר גם מסביר השפת אמת בפרשת לך לך בשם הסבא, החידוש הערים, על למה אברהם אבינו נבחר. הרבה מהמפרשים שואלים, הרי בתחילת פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא נותן לו את הציווי לך לך, אבל לא כתוב כלום עליו קודם. בניגוד לנוח, שקודם כתוב שהוא צדיק, תמים היה בדורותיו, ורק אחר כך הקדוש ברוך הוא פונה אליו. הרי שאצל אברהם לא נאמר קודם לכן כלום, רק לך לך. אומר השפת אמת שם בשם החידוש הערים, הקדוש ברוך הוא קרא להרבה אנשים, רק אברהם היה זה ששמע. הייתה קריאה בעולם, הייתה צעקה בעולם של הקדוש ברוך הוא לך לך. אברהם היה היחיד ששמע אותה, היה היחיד שנענה לכל. הנקודה הראשונית של שמועותיו לי, היא שאדם מוכן לשמוע את הקריאה של השם אליו. הוא מבאר השפת אמת שיש בכל דבר כל השם, כמו שאמרנו, ולמה זה? מפני שכל דבר, כן, כל הבריאה, במאמר נברא, ונגנז בו כוח, דבר השם. המשנה באבות מלמדת אותנו שהעולם נברא בעשרה מאמרות, ומוסיף השפת אמת ואומר שהכוח
והדיבור של אותן העשרה מאמרות נשאר משוקע בתוך הבריאה. ממילא מי שירצה לשמוע את דבר השם אליו יוכל תמיד לשמוע. העולם נברא בעשרה מאמרות, זה לא רק שהקדוש ברוך הוא דיבר אל הבריאה, אלא שהקדוש ברוך הוא גם ממשיך ומדבר אלינו, ובתנאי שאנחנו חפיצים לשמוע. העניין הזה כמובן הוא גנוז, הוא תמון, זה לא שאני רק עכשיו יעבור ליד הזה עץ אגסים, אז אני אשמע אותו צועק אליי. וזה כבר מחבר אותנו לעניין של הדלתות, שאותן אנחנו צריכים לפתוח כדי לשמוע את מה שרוצים לומר לנו. אומר השפת אמת, וזה שצריכים למצוא הערה גנוזה, ויש פנימיות יותר ויותר, עד אין שיעור. במבט פשוט, באמת אנחנו לא שומעים כלום. אנחנו, העולם שלנו הוא עולם מלשון העלם, שיש ממש כביכול רקנות, שהעולם הוא רק גשמיות, שהעולם הוא רק חפצים דוממים. רק בעזרת מבט פנימי על החיים אנחנו יכולים להתחיל לשמוע. אבל גם כשאנחנו מתחילים לשמוע, אנחנו צריכים לדעת שיש עוד הרבה הרבה בפנים שאנחנו לא שומעים, וכל פעם אנחנו שומעים משהו, אנחנו יודעים שיש עוד הרבה שלא שמענו. אומר השפת אמת, וזהו שאמר דלתותיי, דלתותיי בלשון רבים, שלא יסבור, כלומר שלא יחשוב האדם שכבר בא לאמת, כן, הוא זכה לזהרה, הוא זכה להתגלות, הוא פעם אחת שמע, הוא פעם אחת התעורר, הוא פעם אחת התפלל בכוונה, זהו, עכשיו הוא כבר גדול הדור. רק לידע תמיד שעומד אצל הפתח. עכשיו העניין הזה של הדלתותיי והשתי דלתות שאחת היא בפנים ואחת היא בחוץ, זה פשוט דבר מדהים. הרי אחרי שכבר נפתחת לאדם הדלת, דלת אחת, אז הוא חושב שהוא בפנים. והאמת היא שהוא הרבה יותר בפנים ממה שהוא עצמו היה קודם לכן, כשהוא היה בחוץ, לפני שהדלת נפתחה. יותר מזה, אם הוא מתבונן עכשיו החוצה, הוא רואה את כל האנשים שלא פתחו את הדלת שהוא פתח, הוא חושב לעצמו, אני בפנים והם בחוץ. זה בהחלט יכול להביא אותו גם לגאווה כלפי. אבל אז הוא הופך את המבט, הוא מסתכל פנימה, ומה הוא רואה? הוא לא רואה סלון, הוא לא רואה טרקלין, הוא לא רואה כלום. הוא רואה עוד דלת. ואז הוא קולט שבמובן מסוים גם הוא עדיין נשאר בחוץ. והאמת היא שזה תהליך אינסופי. זה דלת לפני מדלת, לפני מדלת, לפני מדלת. באמת התקדמת התקדמות אמיתית. באמת פתחת דלת. וגם באמת לא פחות מזה, אתה עדיין נשאר בחוץ. וממשיך השפת אמת ומפתח מזה רעיון חסידי מדהים. אומר השפת אמת, דלת מלשון דלות. מי יכול לפתוח את הדלת? רק מי שמרגיש דל, רק מי שמרגיש בחוץ, רק מי שחושב שיש לו מה לשמוע. כדי להיות שומע, בעיקר כדי להיות קשוב, אנחנו חייבים שיהיה בנו מעט הרגשה של דלות. כמו שאנחנו אומרים בסליחות, כדלים וכרשים דפקנו דלתותיך. כלומר, רק מי שמרגיש דל, רק מי שמרגיש שיש לו מה לשמוע, הוא יכול לשמוע. וזה המפתח לפתיחת הדלתות. המפתח לפתיחת הדלת היא התפיסה שאני באמת דלת, שאני באמת דל. ובלשונו של השפת אמת, שעל ידי זה, על ידי אותה דלות, נפתח לו דלת לפנים מדלת, כמו שאמר. ומוסיף השפת אמת עוד עניין, שמלבד הקריאה של השם אלינו, זה ככה קצת במאמר מוסגר, שנמצאת בכל העולם, שנברא בעשרה מאמרות, כמו שאמרנו, יש גם קריאה של האדם מתוך עצמו, מתוך נשמתו. אנחנו עכשיו נמצאים שוב בימי אלול, שאנחנו קוראים גם לעצמנו ושווים אל עצמנו. בתוך כל אדם יש נשמת חיים, חיי עולם נטע בתוכנו. ובלשונו שהשפת אמת, בפרט באיש ישראל, יש נשמת חיים ששומע תמיד כל התורה, רק שגם זה נסתר לאדם. כמו שלשמוע את כל השם בבריאה, זה נמצא, עשרה מאמרות נברא העולם, אבל זה נסתר. ככה גם הנשמת חיים בעצמי. יש איזושהי מחיצה ביני לבין נשמתי, וגם כאן צריך לבקוע אותה בשביל לשמוע את אותם דברים שאנחנו רוצים להקשיב להם. עכשיו בוא נחזור לפסוקים בפרשה. והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך.
אומר השפת אמת, וזהו שאמר שמוע תשמע, שישמע את הנשמע לו. וכאן השפת אמת מוסיף, שהוא לא עושה הרבה פעמים, הוא מביא איזה ביטוי ביידיש, כמו שאומרים שביידיש זה נשמע יותר טוב. אומר השפת אמת, צודר הרן, כלומר לשמוע, דם דר הר, כלומר לשמוע את השמועה. השמועה נשמעת, רק צריך שאתה צודר הר, שאתה תקשיב. אתה תקשיב לאותה שמועה שנשמעת, לאותה קריאה, לאותה צעקה, לאותה זעקה. אנחנו נמצאים עכשיו בימי אלול, למנהג חלק מהדעות, חלק מהעדות, אנחנו כבר תוקעים בשופר בכל יום, עד ראש השנה שיגיע בעזרת השם עוד שבוע וחצי, יום שכולו שמיעה, יום שכולו לשמוע כל שופר. ועלינו להרגיל את עצמנו, להרגיל את האוזן שלנו, להיות מקשיבים באמת, להיות דלים באמת, שבאמת רוצים לשמוע את הקריאה של הקדוש ברוך הוא אלינו, ולא רק שומעים באלמה. וכמו שהוא אמר, צודר הרן דם דר הרר, זאת אומרת לשמוע באמת את השמועה, לשמוע באמת את הקריאה, לבוא במבט דל, שיש לנו מה לשמוע, יש לנו מה להקשיב, ובעזרת השם נזכה לכל הברכות הכתובות בתורה, לשנה טובה ומתוקה, כתיבה וחתימה טובה בספרן של צדיקים, שבת שלום ומבורך.